ערב טוב. שמי שי בלנק ואני דקן הפקולטה למשפטים על שם בוכמן כאן באוניברסיטה. ערב טוב, קהל נכבד. יוצאים לדרך. אנחנו חוגגים היום את צאתו לאור של משפטים ומילים, ספרה של מורתי וחברתי פרופסור נילי כהן. ספרה של נילי, שבאה לאחר כמעט שני עשורים של ארגון המרצ"ל המופלא שלה, מועדון משפט וספר, הוא מלאכת מחשבת של שזירת ספרות ומשפט, תרבות וחוק. האהבתה הגדולה של נילי ליצירות מפוארות אלה של האנושות, הספרות והחוק, ניכרת מכל דף של הספר. אין כמו נילי לנוע בחופשיות בין פסקי דין, טרגדיות, סעיפי חוק ורומנים. לקרוא את הספר, כמו גם לשמוע את הרצאותיה למי מכם שזכה לכך, נותן הצצה לראיית העולם שהיא כה ייחודית לנילי. כזו שרואה בכל פסק דין סיפור ולא רק כללים, ובכל סיפור או רומן נורמה או פריצתה ולא רק עלילה. ספרה של נילי גם מדגיש עד כמה למרות הניגודים הברורים בין ספרות לבין משפט, הם גם דומים. שניהם בסופו של יום הם יצירה אנושית, וככאלה נגזר עליהם לבטא את הניגודים והמתחים האנושיים הבסיסיים. בחירה מול גורל, אמת מול יציבות, חופש מול שיעבוד, רוח וחומר. ולמרות הדימוי הרווח של המשפט, נילי מראה כיצד גם הוא, כמו הספרות והתרבות, ספוג בחוסר ודאות, עמימות, בטרגיות שנובעת ממהותו האנושית. לא סתם בחרה נילי לשים בשער ספרה את היצירה המרתקת והיפהפייה של היצירת מיכל נאמן, וראיתם את זה גם בהזמנה, אבל אני גם אראה את זה לכם, יצירה נפלאה שנקראת Sentence to be Sentenced. על גבי מלבנים אבסטרקטיים צבעוניים, מרחפות חיות, ברווז, ארנבת, לוויתן, שואל, ענבים ועוד. והתרגום לעברית, נשפט להישפט, או אולי נגזר דינו להיות משפט, או אולי נאמר כמשפט כדי להישפט, כל כך הרבה מובנים אפשריים למשפט אניגמטי. יצירה זו שהיא חלק מסדרה מתייחסת לשפה. אחד הכוכבים של סדרה זו הוא הארנבז, ארנבת ברווז של ויטגנשטיין. אותו ציור שניתן לראותו הן כברווז והן כארנבת, תלוי איך מסתכלים. בספרו של ויטגנשטיין, חקירות פילוסופיות, מדגים הציור הזה את הצורות השונות שבהן ניתן לראות דברים. לראות אותם באופן מיידי, פשוט לראות ברווז, או פשוט לראות ארנבת, או לראות אותם כמטווחים על ידי בחירה. מרגע שאנחנו מבינים שזה גם ברווז וגם ארנבת, אנחנו יודעים את כפל המשמעות, ואין יותר משמעות אוטומטית, אנחנו בוחרים במשמעות. כפי שאומרת יצירה אחרת של מיכל נאמן, שבה רואים את קצוות אוזניו של הארנבז, רואים איזה מין קצוות כאלה, מאותה סדרה של מלבנים צבעוניים, והאמירה שם אומרת באנגלית, אם אתה צריך, והתרגום שלי, אם אתה צריך לשאול את המשמעות של משהו, לא תוכל להבין זאת. דומה שלפחות במובן מסוים רוצה נאמן לומר לנו, שמרגע שמופיעה העמימות בשפה, לא נוכל להבין אותה יותר בצורה ברורה. מרגע שעבדה הראייה האוטומטית של האובייקט, מרגע שהיא הפכה להיות בחירה בין ברווז לבין ארנבת, לא נוכל עוד לא לראות, to unsee, את המשמעות האחרת. מרגע שהשפה האחידה של בבל התבלבלה, לא תתאפשר עוד ההבנה הטבעית המיידית. פעמים רבות קמים כאלה שרוצים לבטל את העמימות של השפה, לבטל את העמימות של המשפט, להחזיר את הוודאות בלבד, למחוק את הריבוי, את הפלורליות האנושית. דומה שאנחנו עכשיו בתקופה כזו. גורמים פוליטיים שהיו רוצים למחוק את הגם וגם, לבטל את הגם יהודית וגם דמוקרטית לטובת היהודית, להצהיר על כך שאולי לא צריך שיקול דעת שיפוטי, כי המחוקק יכול להבהיר הכל ולהחליט הכל. לבטל את הפרדת הרשויות ואת המשחק המבלבל והקשה ביניהן לטובת עליונות הפרלמנט של הרוב הפוליטי. להעביר למיעוטים שהם צריכים לקבל את שליטת הרוב ותו לא. אל מול הוודאות הזו, אל מול ידיעת הכל, מציבה מיכל נאמן ואיתה נילי כהן תמונה מורכבת יותר. כזו שכוללת התלבטות, דילמות שדורשות שיפוט וסיפורים אנושיים שמטיבה מאלצים אותנו להכיר במורכבות, בפרספקטיביות של הכל ובשונות והמגוון האנושיים.
וכזו שמעל הכל מחויבת לפרט ולאוניברסליות של הזכויות שלו. שיהיה לנו ערב מרתק, יש לנו ארבעה דוברים, אני רוצה לומר שהסופר מאיר שלו התנצל ממש ברגע האחרון, הוא לא יוכל להגיע, הוא יחסר לנו, אבל הוא מוסר כמובן את, את דרישת השלום ואהבתו לכולם. ואנחנו עכשיו נתחיל בהרצאה של פרופסור אבנר הולצמן. פרופסור אבנר הולצמן הוא חוקר ספרות ישראלי, פרופסור לספרות עברית באוניברסיטת תל אביב, חבר האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים וחזר האקדמיה ללשון העברית. הוא כתב עשרות ספרים, מאות מאמרים וזכה בפרסים רבים בישראל ובעולם, והוא ידבר איתנו על משפט וספרות. תודה רבה וערב טוב. בינואר 1991 נשאה פרופסור נילי כהן הרצאה בטקס תלמידים מצטיינים כאן בפקולטה למשפטים תחת הכותרת משפט וספר. ההרצאה נדפסה בהמשך אותה שנה בראש גיליון מיוחד של כתב העת עיוני משפט, שנילי עצמה עוד כסטודנטית לתואר הראשון הייתה ממייסדיו ומאורחיו הראשונים כ-20 שנה לפני כן. הגיליון נערך בידי עירית חביב סגל, זכרה לברכה, והוקדש לנושא משפט וכמה מן הפנים הבינתחומיות של המשפט. הוא היה אחד הביטויים הראשונים לתמורה שהסתמנה אז בישראל בהשראת השיח האמריקאי בעיקר, בחשיבה ובכתיבה האקדמית על אודות המשפט. השיח המשפטי החל לחרוג אז ממסגרותיו הפורמליות ולהעשיר את עצמו יותר ויותר בעזרת דיסציפלינות אחרות ממדעי הרוח והחברה, ובתוכן הספרות ותורת הספרות. נילי כהן כבר נודעה אז כחוקרת משפט מהוללת, שפרסמה עד אותה עת שלושה ספרים ועשרות מאמרים, רובם ככולם בתחום דיני החוזים. אותו מאמר קצר, בין 9 עמודים בלבד, הוא הביטוי הפומבי הראשון שהיא נתנה להתעניינותה בתחום או הבין תחום משפט וספרות. המאמר פותח בדיון בקשר האטימולוגי בין ספר ומשפט, כגון המילה משפט עצמה, ובאנגלית sentence, שהיא תבנית לשון וגם גזר דין. המאמר מצביע על הממד הפרשני המונח ביסודם של שני התחומים, ועל הקשר הטבוע בשניהם בין רטוריקה ומציאות. אז הוא מגיע אל עיצומו, ומתמקד במה שעניין את המחברת במיוחד, כיצד נושאים משפטיים משמשים חומרי גלם לטקסטים ספרותיים, בהם מיצירות היסוד של תרבות המערב, כמו אנטיגונה של סופוקלס, החטא ועונשו של דוסטויבסקי, המשפט של קפקא והזר של קמי, ובמיוחד מחזותיו של שייקספיר, שאין נושא בתחום המשפט האזרחי והפלילי שאינו מיוצג בהם. בהקשר זה המחברת מייחדת דיון קצר למחזות הסוחר מוונציה ומידה כנגד מידה, אבל יותר ממחצית המאמר היא מקדישה לעיון בבעיות משפטיות אחדות שמעוררים סיפורי האבות במקרא. עיקר הדיון מוקדש לסיפורי יעקב, ובליבם עסקת המחירה של הבכורה מעשיו ליעקב תמורת נזיד עדשים, ובעקבותיה פרשת הגזלה במרמה של ברכת יצחק בידי יעקב ביוזמתה ובסיועה הפעיל של האם רבקה. מתוך הדרמה המשפחתית הזאת, נילי מפתחת דיון תיאורטי על תוקפה החוזי של מחירת הבכורה בעבור תמורה פעוטה בדמות תבשיל קדרה. משם היא מפליגה לשאלות עקרוניות יותר. האם הבכורה היא בכלל זכות רכושית הניתנת להעברה? האם בעיני המשפט עסקה שיסודה במעשה מרמה ניתנת לביטול, או שהיא בבחינת מעשה עשוי שאין אפשרות להתירו? והאם כלל הבכורה המעניק זכויות מופלגות למי שנולד ראשון רק משום שנולד ראשון ומקפח את אחיו אינו מנוגד לכללי הצדק הטבעי? לכל השאלות האלה נילי מציעה תשובות מפתיעות שמוליכות אותה לזיהוי הדואליות העמוקה התבועה במשפט, בין תוכן לצורה, בין טקס למהות, בין צדק טבעי לצדק משפטי, בין ודאות למסתורין, בין מילוליות, ניכור וחומרה ואפילו קנאות ונקמה ליושר, חסד ורחמים. הדואליות של המשפט, היא כותבת, מתבטאת במאבק הנצחי בין חומרה לרחמים. היא מלווה אותנו מראשית ימי האנושות,
היא מתועדת ביצירותיו הנשגבות של האדם, והיא מונעת מאימנו לקבוע בבירור מהו המשפט. ניתן לתאר את המאמר המוקדם והקצר ההוא כגרעין דחוס שהוליד ערוץ מסתעף והולך בכתיבתה של לילי כהן ב-30 השנים האחרונות, עד שהניב את הספר משפטים ומילים שאנו מציינים היום את הופעתו. הספר חובק שלל עניינים עקרוניים וספציפיים, שאמנה כמה מהם רק ברמת הכותרות. המשפט כזירת התנגשות של ערכים יריבים, המתח המובנה בין משפט לאהבה, בין בהקשר המשפחתי, כמו בהמלך ליר של שייקספיר, ובין בהקשר הרומנטי-אירוטי, כמו בפרשת יעקב לאב ורחל. היחסים בין הדיסציפלינות של המשפט וההיסטוריה ונציגיהן, החתירה לחיפוש האמת, מידת המחויבות לה והדרכים השונות להשגתה בידי הסופר, ההיסטוריון והמשפטן. הקשר בין ייצוגי הצדק לבין דימויים ספרותיים ואומנותיים של ראייה ועיוורון, הנקשרים גם לשאלה מדוע מחוסות עיניה של אלת הצדק. הזכות לפרטיות מול חופש השימוש האומנותי בחומרי חיים של אנשים ממשיים. הדינמיקה של השתנות ערכים בראי המשפט והספרות, כגון בסוגיית מעמדה של הבטחת נישואין והפרתה. מעמדן הפורמלי ותוקפן המהותי של צוואות בחיים ובספרות. פרשנותן האפשרית והצידוקים האפשריים להפרתן. היסוד התיאטרלי או התיאטרוני של ההליך המשפטי הפומבי, וזיקתו לאומנות התיאטרון המוצגת עלי במות, מעמדם הקנייני של נכסי תרבות ושאלת הבעלות עליהם, כגון כתבי היד של קפקא שנעשו סלע מחלוקת משפטי, החירות האומנותית וההגבלות עליה בנסיבות תרבותיות, ערכיות ומשפטיות משתנות, בין שמדובר בפרשה ביוגרפית אמיתית כמו רדיפתו של המשורר יוסיף ברודסקי בידי השלטונות הסובייטיים, ובין שאנו מפליגים אל מחוזות הדמיון והמיתוס כמו במחזהו המכונף של נתן אלתרמן, פונדק הרוחות, שנילי מפליאה לחשוף בו באחד הפרקים מרקם עשיר של הסכמים חוזיים והפרתם. עניינים אלה ואחרים נדונים בספר, בין בצורת דיון סיפורי ואנליטי, צלול, רוחב אופקים, ובין בערוץ של הערות השוליים, כ-1200 במספר, שמכילות אסמכתאות עשירות לגוף הדיון, וגם הרחבות ופתחים לכיווני מחשבה נוספים. מתוך השפע הזה, ארחיב מעט בשתי דוגמאות, שממחישות עד כמה המבט המשפטי המשוכלל, הטבוע בספר, מעשיר את הבנתנו ביצירות מופת ספרותיות. דוגמה אחת היא העיון בנובלות והיה יעקב למישור של אגנון והקולונל שבר של בלזק. בשני המקרים הגיבור מוכרז רשמית ומשפטית כמת מחמת שרשרת של טעויות, ובעקבות זאת אשתו מורשית להינשא לאחר ובונה לה חיים חדשים. התסבוכת מתעצמת כאשר המת המדומה מופיע מחדש כעבור שנים לטבוע את מקומו בעולם החיים, ומעמיד את אשתו במצב בלתי אפשרי. היכולים מנשה חיים של אגנון וקולונל שבר של בלזק להתנער ממותם הבדוי ולשוב לחייהם הקודמים על אף המוות המשפטי? הניתוח של נילי חושף ביד אומן את שרשרת הפרדוקסים המתחוללת כאשר הפרוצדורה המשפטית יוצרת פער דרמטי בין הטקס לאמת ובין החיים למשפט. עולם המשפט הבנוי על הצהרות מחוללות שינוי, היא כותבת, חיפה על מה שאירע בפועל ונתן גושפנקה עליונה לטקס, למציאות שקרית. בתוך כך נחשף לדעתי יתרונו האנושי של הסיפור האגנוני. מנשה חיים בוחר באצילות אילאית לסגת מחדש אל עולם המתים, כדי שלא להרוס את חייה של אשתו שאינה יודעת דבר על כל העניין, בשעה שהקולונל שבר של בלזק יוצא למלחמה על חייו ועל כבודו ויהי מה, הוא מובס כליל במישור המשפטי בידי אשתו המעשית וקרת הרוח. בשני המקרים זהו מעוות שלא יוכל לתקון, משום שהאמת המשפטית משיבה לכאורה את הסדר על כנו, וגם הסיפורים נסגרים כהלכה מבחינה אסתטית, אבל העוול האנושי זועק לשמיים והצדק הטבעי נותר חבול ופגום. דוגמה שנייה היא הפרק שמוקדש להקלה המשחררת של א' ב' יהושע, רומן המצרף משפט, ספרות, היסטוריה
ואקדמיה. כאן אני ארשה לעצמי לפתוח סוגריים ולומר שאלף בית יהושע היה ידיד יקר של נילי וגם שלי, ועדיין הלב ממען להשלים עם הסתלקותו מתוכנו לפני חצי שנה. הוא בוודאי היה משתוקק להשתתף בערב הזה, והיה בא בריצה ממש. אפשר להעלות על הדעת ספר עיון שלם שיוקדש להיבטים משפטיים שטבועים במכלול יצירתו, מן הסיפור הראשון ועד הסיפור האחרון ממש. הסיפור הראשון של יהושע, מות הזקן 1957, במרכזו יש סיטואציה משפטית גרוטסקית. אישה גוזרת דין מוות על דייר המשנה שלה ואף מוציאה אותו לפועל, ובעזרת חבורה גדולה של מסייעים. ומצד שני, שתי יצירותיו האחרונות, הנובלה הבת היחידה, שהופיעה כשנה לפני מותו, היא מעוגנת במשפחה של עורכי דין, משפחה איטלקית יהודית, ומכילה לפחות שתי סיטואציות משפטיות מובהקות. אחת מהן היא מעין כיתת אומן משפטית. סבא של הגיבורה, סרג'ו לוצאטו, עורך דין ותיק, מזמן למשרדו קבוצת איכרים, יחד עם נזיר חשוב שבא למכור להם מאדמות המנזר שלו. הסב מסביר לנכדתו, שמתעתדת להיות שופטת כשתגדל, מדוע הוא יצא מהמשרד באחד משלבי המסע ומתן, והשאיר את הצדדים בלעדיו. השארתי אותם עם עצמם, הוא אומר, במתכוון, שירגישו שההצעה שעל השולחן היא לא שלי, אלא שלהם, שהם הגיעו אליה בכוחות עצמם. כשאת תנהלי את המשרד, גם את תתנהלי כמוני. תניחי על השולחן את ההסכם הנכון ותצאי מהחדר. שלא יגידו שיהודי אילץ אותם לחתום. בהמשך הסיפור, הגיבורה רקל ללוצאטו בת ה-12 מתלווה לסבא לבית המשפט. שם הוא מייצג מהגר אלבני לא חוקי שהתחתן עם איטלקייה צעירה והוליד בן, אבל לא גילה שנטש במולדתו אישה וילדים. כאן רקל חוזה בהשתאות בשופטת, שתחילה נראתה לה כל כך חביבה ואנושית, והנה היא מכריעה בלי היסוס על גירושו של האלבני, וגוזרת על בנו הקטן להישאר בלי אב, בבחינת ניצחונו של החוק, שעם כל הצדק שבו הוא מחולל טרגדיה אנושית. וגם יצירתו האחרונה ממש של יהושע, המקדש השלישי, מחזה שהושלם שבועות ספורים לפני מותו, סובב סביב סיטואציה משפטית. הוא מתנהל כולו בבית הדין הרבני בתל אביב, שם מתייצבת אישה לגולל את עדותה המאשימה בפני אב בית הדין, ולספר על מעשה עוול הלכתי שנגרם לה מתוך מניעים אפלים בידי רב אחר והרס את חייה. אלה שני הקצוות, היצירה הראשונה והיצירה האחרונה, ואפשר להזכיר בקצרה עוד כמה וכמה יצירות של יהושע. כבר יש כאן ראשי פרקים לאותו ספר עתידי שאולי מתבקש להיכתב. למשל, ברומן מולכו, אחת הדמויות המרכזיות היא היועצת המשפטית, שאפילו לא נקראת בשמה, שמולכו מתלווה אליה לכינוס של משפטנים בברלין, והעלילה מסתיימת בחירה. או ברומן מרמני, שאחד מגיבוריו הוא השופט גבריאל מני, בן לשושלת מני, שמנסה שוב ושוב להתאבד, אבל הדבר לא עולה בידו. או ברומן השיבה מהודו, שאחת הגיבורה המשנית היא דורי לזר, עורכת דין, שותפה במשרד גדול, שדמות משפטית תקיפה וברורה בפני עצמה. יותר מכל צריך להזכיר את הרומן מסע אל תום האלף, שכל כולו טבול בעולם המשפט, אמנם לפני 1,000 שנה. ביסודו מונח סכסוך משפטי, פרטי וכללי, הרי גורל, בשאלת תוקפם של נישואי ביגמיה, והשקפות השונות של יהדות אשכנז ויהדות ספרד בשאלה הזאת. זה רומן שבמרכזו סדרה של הליכים משפטיים, בעצם שני מעמדים מפורטים של דין תורה מתרחשים בו, אחד מהם מתרחש ליד פריז, שם מוקם בית דין רבני, ובו יש 4 שופטות ו3 שופטים, ובית הדין הזה דווקא מאשר את היתר הביגמיה, אבל המעמד השני שמתרחש בעיר ורמייזה, מייצג את החומרה הקנאית של יהדות אשכנז, מבטל את פסק הדין הקודם, שם יש בורר יחיד שפוסק נגד כפל נישואים, וזה מחולל דווקא קטסטרופה בעולמן של הדמויות.
סך הכל, לסכם את הנקודה הזאת בקיצור, הייתי אומר שיהושע נמשך במיוחד אל דמויותיהן של נשים משפטניות, במיוחד נשים בעמדות שיפוט, כמעט מסתכל עליהן בהערצה, הן דעתניות, הן תקיפות, הן מעשיות ומרשימות, לעתים אפילו אלימות, בשעה שהגברים המשפטנים אצלו הם בדרך כלל רופסים ודי מגוחכים. נזכיר למשל את העורך דין ישראל קדמי ברומן גירושים מאוחרים, דמות אגרסיבית, וולגרית, אבל מאוד שובת לב בפגמיה האנושיים. אז אני סוגר את הסוגריים וחוזר לספר של נילי. אם כן, הפרק שמוקדש בספרה לרומן הקלה המשחררת, גיבורו של הרומן הוא היסטוריון שנשוי לשופטת, והפרק מברר את השאלה שצומחת מתוך עיסוקיהם של בני הזוג. מה טיבו של החיפוש אחר האמת כאשר מדובר במלאכת ההיסטוריון לעומת האמת המשפטית שאליה חותרת השופטת? השאלה שנילי מציגה היא, אני מצטט, האומנם שונה האמת ההיסטורית מן האמת המשפטית במטרתה, במהותה ובכלים העומדים לשם השגתה? מי מחפש את האמת המשפטית ומי את האמת ההיסטורית? והיכן, היא מוסיפה ושואלת, מתקיימת הפגישה בין מוזת ההיסטוריה קליו ואלת הצדק יוסטיציה? יוחנן ריבלין, גיבור הרומן, ההיסטוריון שנהפך לבלש חוקר, חותר בכל מאודו, אך ללא הצלחה, לחשוף סוד משפחתי מטריד שאינו נותן לו מנוח, על פי טיב מקצועו שגוזר עליו להיות נתון ברדיפה אחרי אמת היסטורית שתמיד תיוותר חמקמקה ובלתי מושגת. ואילו אשתו, השופטת חגית ריבלין, נאמנה לקווים המנחים של עיסוקה, שמוליך אותה לחפש הכרעה סופית בכל סכסוך ולסלק את המסתורין הטבוע בו. הפתרון המשפטי משרת את השלטת הסדר החברתי יותר מאשר את השגת הצדק או את גילוי האמת. בסיומו של שקלה וטריה מרתק, נילי מנסחת את ההבחנה הבאה. את האמת לאמיתה ממילא לא נוכל לאתר. די בכך שנגיע דרך החיפוש אחר האמת לפיוס ולשלום. לכן מסקנתה הסופית, שלא כמו מסקנתו של יהושע, היא שהאמת המשחררת אינה נחלתה של מוזת ההיסטוריה, אלא דווקא של אלת הצדק בחתירתה לפשרה ולשלום. מתוך הפרק על הקלה המשחררת צומחת אמת כללית יותר, על דבר היחסים העקרוניים בין המשפט והספרות. אמנם בפתח הספר, נילי מדגישה דווקא את הקשר ההדוק בין שתי הדיסציפלינות. היא טוענת שהן מוטבעות זו בזו ומוטמעות זו בזו. משפט וספרות לדבריה משוקעים בחיים עצמם ונחשפים לעינינו בראש ובראשונה באופן מילולי. שניהם תופעות נרטיביות, שניהם לדבריה מבטאים את הדרמה האנושית, את הפקעת המסובכת שהחיים מזמנים לנו, וכולנו אחוזים במתח עצום הנובע מן השאלה האם ניתן יהיה להתיר את הפקעת. אכן שום דבר אנושי אינו זר לספרות, כשם ששום דבר אנושי אינו זר למשפט. ובכל זאת, קריאה קשובה בפרקי הספר עשויה לערער במידת מה את הצהרת הפתיחה הזאת. לדעתי עולים ממנו קולות נוספים, שעשויים דווקא לחדד את ההבדלים העקרוניים, התהומיים לעתים, שמפרידים בין משפט וספרות. כי מהי תכליתו של המשפט, כפי שמנוסח בכמה מקומות בספר? מטרת המשפט היא השכנת סדר חברתי על יסוד ערכים חברתיים מסוימים, תוך כדי חתירה אל אמת ודאית ונטולת ספק. כמה פעמים מודגש, ואני מצטט, שהערכים של סופיות הדיון, סיום הסכסוך ויציבות הסדר החברתי חשובים לעתים מן הערך של החתירה לאמת. עולם המשפט, נכתב בספר, אגב דיון בסיפור אדיפוס, הוא עולם התבונה, המניח כי אנו יצורים חופשיים שיכולים לתכנן את מעשינו וליטול עליהם אחריות. מכאן שעולם המשפט אינו מכיר בתפיסות של גורל קבוע מראש. תפקיד המשפט, נאמר בפרק על הקלה המשחררת, לחשוף מה שהתרחש בעבר על פי כללים ידועים ולהכריע על פיהם את הדין. לסלק את העבר בגזר דין סופי, כמו שאומר יוחנן ריבלין. טקס בדומה למשפט מגלם סדר ויציבות. אבל מה לאמירות הבהירות והחותכות האלה
ולעולם התוהו המצטייר ביצירות ספרות רבות, ודאי מאז ראשית התקופה הרומנטית לפני כ-250 שנה, אם לא לפני כן. מה לעולמות הנחשפים בספרות על עיכוליה, תהומותיה, כוחות הגורל והמיתוס שמפעמים בה, ולמילים כמו סדר חברתי, יציבות, אמת ודאית, עולם התבונה? מובן שנילי מודעת לסתירה הזאת. למשל, כאשר היא מתארת באופן חד את, אני מצטט, האירוניה האגנונית העזה, האנרכיסטית כמעט, הבועטת בסדרי עולם ובצדק האלוהי כביכול. המישור מישור והעקוב עקוב, ללא תיקון וללא תקנה. כך גם כאשר היא נדרשת למסתו של ביאלי, גילוי וחיסוי בלשון, שממשילה את השימוש בלשון עשירה לדילוג מסוכן על פני גלידי קרח, צפים בנהר שמתחתם מהבהבת התהום. אכן מסתמנים כאן לא רק אזורי מגע ושיתוף בין הספרות למשפט, אלא גם בבחינת כל שני, ההבדלים בין שני התחומים שלפעמים הם באמת באמת תהומיים. אסיים בכמה מילים על עצם המתודה ההשוואתית שמונחת ביסודו של הספר. בקובץ השירים האחרון שלו, חגיגת קיץ, נתן אלתרמן כלל סדרה של שירי הגות קצרים, תחת הכותרת דברים שבאמצע, והנה אחד מהם. איש אחד אמר, את הזיקות והקשרים בין הדברים אני מוצא, אך מה טבעם של הדברים? כביכול ראיתי רק את החוטים, אך לא את היריעה ולא את פני החייתים. ולכך הוסיף והמשיל, ים לראות בנטף מים, קושי אין בכך ולא היה. אך מי ידע נטף מהו, ומי מעולם ראה ים? השיר הזה עולה בזיכרוני בכל פעם שאני קורא חיבור שמשווה בין שני תחומים. והנה הספר משפטים ומילים פורס לפנינו אכן מארג צפוף של קשרים בין הספרות לבין המשפט, על פרטיהם ומכלוליהם, אבל מן הזיקות והקשרים נהרגת יריעה, ומתוך חיבורם של נטפי המים מצטייר הים, והעיקר, מאחורי היריעה, נשקפים אלינו פני החייתים. במקרה הזה צריך לומר חייתת, את פרופסור נילי כהן, שראויה לכל התודות על הספר העמוק והעשיר שהעניק לנו. תודה רבה לפרופסור אבנר הולצמן. הדובר הבא לא צריך את הצגתי, ובכל זאת פרופסור אהרון צ'חנובר, הוא חתן פרס נובל בכימיה לשנת 2004, הוא חבר סגל כמובן בטכניון, הוא גם חתן פרס אמת, פרס ישראל ועוד שורה של פרסים מכובדים ברחבי העולם, הוא חבר האקדמיה הישראלית למדעים, הוא זכה בעשרות דוקטורטים לשם כבוד, והוא אחד המדענים הישראלים המעוללים ביותר. הערב הוא ירצה לנו על מדע ואתיקה ומה שביניהם. ערב טוב. בדרך כלל שאני מרצה, אני אוהב להיות מרוחק גם מהקהל וגם מנשוא ההרצאה, אבל במקרה של נילי זה קשה מאוד. אני מקווה שהחברות העמוקה לא תרגש אותי יותר מדי ותבלבל את דעתי. אז הספר של נילי עוסק בעיקר בשטחי הפקר, באזורי הפקר, אזורי הפקר שבין משפט לספרות, אזורי הפקר שבין משפט לאהבה וכולי, ואזורי הפקר יש להם גם יתרון, נכון שהאזור עצמו הוא לא ברור, הם גם מפרידים בין מדינות, אבל לעומת זאת בשני הצדדים שלהם נמצאים שטחים מאוד ברורים, בין אם זה שטחי מדינות, בין אם זה שטחי מחקר, בין אם זה משפט וזה, ויש באמצע איזשהו אזור דמדומים שההגדרות בו קשות ואנשים גם מתקשים להחליט לאן הדברים שייכים ולהחליט על דברים שנידונים. אבל זה מצב טוב משום שישנם עוד שטחים שרובם הם אזורי הפקר, אין כמעט הכל חורים, הכל לקונות. ואחד מהם למשל זה הרפואה, אנחנו חושבים שהרפואה היא מקצוע מאוד מתקדם, אבל ראינו לאחרונה עד כמה היא לא כל כך מתקדמת, וגם המדע שעוסק בייחוד בדברים שהם כל חוקר בוחר לעצמו איזשהו קטע, אין בניין, אנחנו לא רואים לאן הדברים הולכים, ובסופו של דבר אנחנו מקווים שבעוד דורות איכשהו תסתמן איזושהי דרך. וצריך רק לגעת בנקודה אחת בעניין הזה שנוגעת לתוכן הערב הזה, לפני שאני ניגש לנושא עצמו, וזה המרכבה העיקרית שעליו נוסעת הרפואה המודרנית, הם הניסיונות הקליניים. כדי להכניס תרופה לשוק, אנחנו צריכים לעשות ניסיון קליני.
והסובייקט של הניסיון הקליני הוא האדם, לא אכבר, לא השפן, לא ארנבת, ולכן אנחנו עושים בעצם ניסיונות בבני אדם, אנחנו לוקחים את התרופה החדשה, אנחנו לוקחים את התרופה הקיימת, או שאין תרופה בכלל, אנחנו מחלקים באופן עיוור לשתי קבוצות חולים, כשאנחנו יודעים בפירוש שקבוצת חולים אחת, זו המטופלת בתרופה החדשה, יכולה או להפיק תועלת מן התרופה, או חס ושלום גם להיות ניזוקה. כלומר, אנחנו מבצעים, ואני אתן לכם שתי דוגמאות לנושא הזה, ותראו, ואז אני אקבר לדוגמה שלישית, יש היום טיפול מאוד מתקדם במספר ממאירויות שנקרא אימונותרפיה, אנחנו בעצם דוחפים את המערכת החיסונית לדחות את הגידול, וקרה כאן באמת נס, הניסיון הראשון נעשה על חולים בסרטן עור, במלנומה, שהיא מחלה סרטן מאוד אגרסיבי, והתחולל נס, הטיפול הזה עבד, החולים נרפאו, לא נראה דבר כזה, אגב זה מאוד נדיר שבניסיונות קליניים אנחנו רואים תוצאות מן הסוג הזה, ולעומת זאת הקבוצה השנייה, תוך כדי המהלך כמובן היא דרדרה, קיבלה איזשהו טיפול שמלכתחילה היה ברור שהוא לא מוביל לשום דבר ועברה מן העולם. השאלה האם, מה האתיקה בדבר הזה, האם זה מותר בכלל, האם זה אסור, זאת הדרך היחידה שיש לנו, אנחנו מוכנים לשמוע דרכים אחרות. והיפוכו של דבר, ממש בימים האחרונים, נוסתה תרופה חדשה כנגד מחלת האלצהיימר, זאת בעצם מחלה חשוכת מרפא, או כבר שנים מתמודדים איתה, עד כדי כך שכל התרופות הלכו ונכשלו, עד כדי כך שהמדענים בכלל מפקפקים בתיאוריה הבסיסית, מה בכלל גורם למחלה הזאת. והנה התרופה הזאת גילתה סימנים ראשונים, פעם ראשונה, אחרי עשרות שנים שישנה איזושהי תועלת, ואז החולים בניסיון התחילו למות. ראשון, השני, השלישי, הניסיון נעצר, והתרופה הייתה כל כך טובה, שמה שהיא עשתה היא באמת המיסה את אותו גורם מחלה מסביב לכלי הדם, את אותם חלבונים שגורמים למחלה, כלי הדם שכבר שנים נתמכו מבחוץ על ידי מקשה קשה של רקמה פרצו, והחולים מתו משטף דם מוחי. אנחנו במו ידינו הפכנו את החולים הללו בעצם לשפני ניסיונות, ואני רוצה להביא עוד דוגמה אחת, הרבה יותר חמורה מבחינה אתית בנושא הזה. אחד הפתרונות החשובים ביותר שהולכים ומתגבשים לנושא של השתלת איברים, אנחנו יודעים שאנחנו חסרים איברים להשתלה, היא להפוך חזירים לבני אדם, במרכאות, כל אחד והדמיון שלו, אנחנו קוראים לזה humanized pig, אנחנו בעצם מרחיקים מן החזיר את אותן מולקולות שגורמות לדחיית הרקמה, אנחנו מרחיקים מהחזיר את הווירוסים, ובעצם יש לנו בית חרושת אדיר לאיברים, והחולים גם פטורים בעצם מחומרים דוחי דחייה לכל חייהם, בעצם הם מקבלים את זה כמעט כמו מאח תאום זהה, משום שהחזיר הוא נטול כל מערכת חיסונית, ונעשו שני ניסיונות לאחרונה, באחד בבית חולים בניו יורק, אחד בבית חולים בצפון קרוליינה, אחד היה על חולה חסר הכרה, שהוצאו ממנו שתי הכליות, והושתלה כליה של חזיר, הכליה עבדה, יוצא מן הכלל, היה ברור שהחולה הזה עבוד, אבל הניסיון השני היה הרבה יותר בעייתי מבחינה אתית, זה היה חולה לב, שמצבו היה מאוד חמור, בדי עבד הסתבר שהוא גם בעל עבר פלילי וכולי, הוא לא נמצא ברשימה שזכאים להשתלה, ליבו החולה הוצא והושתל לו לב של חזיר, בהכרה מלאה החולה חתם על ההסכמה הזאת, היה ברור שהניסיון הזה עומד להיגמר במותו של החולה, היה ברור לחלוטין, אכן החולה באמת נפטר, אבל המדענים הסיקו מסקנות חשובות ביותר מן הניסוי, מן הלב שפעם למעלה מחודש ימים אצל החולה הזה. בעצם הפכנו את האדם לשפן ניסיונות, לא יודע, לאכבר ניסיונות, לחיית ניסיונות, והדברים הללו הם אלה שמקדמים את הרפואה, אבל הבעיות האתיות שמרחפות מעליהן הן חמורות ביותר. נעשה כאן ניסיון ביודעין, אנחנו תמיד אומרים, זה מעשה הבריאה. אנחנו יודעים שהחולה במחלה סופנית, אנחנו יודעים שדרכו לעבור מן העולם, אבל ידינו לא במעל. פה, במו ידי הכירורג, בעצם הוא קבע את גורלו. אני חושב שההבדל הקונספטואלי פה הוא ברור לחלוטין. אני רוצה אבל עכשיו לגעת באמת בנושא שהתכוונתי אליו, ולהביא לכם שתי דוגמאות, הכל בהתאם לזמן, שהן רלוונטיות לימינו אנו וברפואה מודרנית. האחת היא מה שאנחנו קוראים vaccination hesitancy, או סרבנות חיסונים. הנושא של סרבנות חיסונים ידוע, נתקלנו בו במדינת ישראל, נתקלו בו במדינות רבות, סין סובלת ממנו רבות, בעצם המשבר הגדול בסין היום נובע כתוצאה
והשאלה, יש אדם, קבוצת אנשים, שמסיבה זאת או אחרת, מסרבת לקבל חיסון. השאלה אם יש ביכולתו של איזשהו גוף, של המדינה, של גוף משפטי, לכפות על הקבוצה הזאת חיסון. השאלה, למה לכפות עליהם חיסון? לכפות עליהם חיסון משום שבעיני הרופאים, בעיני הרפואה הציבורית, הם מהווים סכנה לציבור. הם מהווים סכנה לציבור. קודם כל, זאת התנהגות אנוכית, משום שאימא ששולחת את ילדה לא מחוסן לגן, שבו כולם מחוסנים, בעצם מגנה עליו, אבל ההורים האחרים לקחו את הסיכון. אבל הם גם מסכנים חולים שהמערכת החיסונית שלהם לא עובדת. למשל, חולים במחלות ממאירות שמקבלים חמותרפיה וכולי, הם מסכנים אותם. הם יכולים להגיד, אוקיי, אתה לא רוצה חיסון, לא נכפה אותך, אבל שב בביתך. עדי יהובה, למשל, הם דוגמה טובה לכך. הם מתוך אידיאולוגיה, מסרבים לעירוי דם, והם אומרים לרופא, אתה יכול לנתח אותי, אבל אם אני אזדקק לדם, תן לי למות על שולחן הניתוחים. הם מקריבים את עצמם על שולחן האידיאולוגיה שלהם. מקובל. אלה לא, אלה גם מסרבים לחיסון, אבל גם רוצים לחיות את החיים הרגילים. שאלה מה עושה המדינה? אני לא משפטן ואני לא איש ספר, אני בא מן המעבדה הרטובה ומעולם הרפואה, אני רק יכול להביא לכם דוגמאות ולנסות לתחם את הבעיה הזאת ולנסות למצוא להסבר. אנחנו שואלים אותם למה אתם לא רוצים להתחסן, אנחנו רוצים להבין איפה נמצאת הבעיה. אז הבעיה נמצאת במספר מקומות. קודם כל, הבעיה נמצאת בהסברה נכונה, מהו החיסון? החיסון האחרון, שהוא לדעתי פריצת דרך בלתי רגילה, החיסון המסנג'ר RNA, גם של מודרנה, גם של פייזר, כולנו היום יושבים באולם הזה בזכות החיסון הזה, שיהיה ברור לכולם. אין איש אני מקווה פה באולם שמטיל ספק בעובדה הזאת, הוא פריצת דרך עצומה, ואנחנו מזריקים לגוף חומר ביניים, שמסנטז, נכנס לתאים, גורם לסינתזה, של החלבון הווירלי, וכתוצאה מכך, מערכת החיסון מתנפלת על הנוגדנים, זה לא וירוס שגורם למחלה, זה גם לא וירוס מוחלש, כמו החיסון של סלקה מפורסם, או החיסון של סייבין, זה חתיכת חלבון של הווירוס שמסונטזת, המערכת החיסונית רואה אותה, מפתחת נוגדנים, ועד אנשים אומרים, זה חומר גנטי. זה חומר גנטי, זה נכון, זה חומר שנושא מידע גנטי, ואומרים, אנחנו לא רוצים שאתה תזריק לי חומר גנטי שעלול לשנות את הרפרטואר הגנטי שלי עצמו, שעלול להשרות מוטציות וכולי. כמובן שמבחינה מדעית הדבר הזה הוא הבל הבלים, רוח עבעים, אין לו שום ביסוס מדעי. אבל זאת עובדה נכונה שהחומר הזה קשור בתוך, הוא חלק מהשרשרת הגנטית, ואנשים אינם מבינים מה קורה. יש כאן כישלון הסברתי, אני מוכרח לומר שהייתי במדינת ישראל לכל אורך המשבר האחרון, לא ראיתי הסבר אחד רציני, אני מדבר במדיה, ובקומוניקיישן שמסביר לאנשים על מה מדובר. ולכן אלה שאינם נמצאים במצויים בתוך ההוויה המדעית, נשאל, תלך ברחוב ותשאל אותו מה זה מסנג'ר RNA, לא בהכרח יודעים על מה מדובר. אבל זה באמת הניואנס הקטן. אני רוצה להביא לכם דוגמאות איך עולם הרפואה מחבל בעצמו. אני אביא לכם שתי דוגמאות מחרידות. אחת זה רופא בריטי בשם אנדרו וייקפילד, שפרסם מאמר בעיתון הרפואי המוביל ביותר, שנקרא בשם לנצט, זה העיתון הרפואי החשוב ביותר, ובו הוא אמר, לא ברור איך המערכת קיבלה את העיתון, אני לא רוצה להיכנס לפרטים מאחורני, ובו הוא אמר שחיסון משולש נגד שלושת המחלות, נגד MMR, נגד מיזלס, חצבת, רובלה, אדמת והבבועות רוח, גורם לאוטיזם. זה היה מאמר מוביל בלנצט, ומה שקרה מיידית, אמהות, זה התחיל בבריטניה, אמהות הפסיקו את החיסון של הילדים. אני לא רוצה להיכנס לפרטים, מיזלס חצבת היא מחלה ממיתה, היא לא ממיתה, זה, הסיבוכים גורמים למוות, ואלפי ילדים בריטים עברו מן העולם. אלפי ילדים בריטים עברו מן העולם. אני תמיד חושב על מערכת המשפט, אני אספר לכם את הסוף, ואז אני אגיד לכם מה אני חושב על מערכת המשפט. לא, זה דברים, הכל ברצינות, אנחנו לא בערב בדוח. אבן, אומרת אמרה יהודית שאבן שזורק טיפש אחד למים, 10 חכמים לא ישלו אותה. אז לא היה ברור כל הסיפור הזה, ואז התחיל מאמץ אדיר לראות אם בכלל, לנצט מפרסם מאמר, לראות אם בכלל יש אמת בדבר, הוא פרסם גם ספר וגם מאמר, וכמובן התחילו ניסיונות שעלו ביליוני דולרים, לראות האם זה באמת ככה, האם החומר המשמר של החיסון גורם לזה, האם זה אחד המרכיבים, פירקו את כל השלושה, זה מרכיב משולש, זה חיסון משולש, פירקו את כל המרכיבים, לא מיני ולא מקצתי. ביליוני דולרים, 10 שנים, הדבר הזה הוכחש לחלוטין, והנזק כבר נגרם, ואז התחילו להתפרסם ספרים, זה דוקטור who fooled the world, וסופר, ובינתיים ילדים מצאו
את מותם. סיפור נוסף, זה סיפור ביפן, דווקא מתוך האגודה היפנית לבריאות האישה, יצא סיפור, מישהו פרסם סיפור, שהחיסון שנחשב היום לאחד החיסונים הטובים ביותר לסרטן צוואר הרחם, זה חיסון שניתן לילדות, בטח אמהות פה בעולם יודעות אותו, זה חיסון מדהים באיכותו, גורם להפרעות הליכה, ל-movement disorders. אמהות ביפן, ואז זה התחיל להתפשט לקוריאה, לכל הזה, באירופה זה איכשהו הגל הזה נעצר, הפסיקו את החיסון, רק ביפן עצמה, מהפסקת החיסון, 25 אלף נשים לקו בסרטן צוואר הרחם, 5,000 מהם כבר עברו מן העולם. 25 אלף נשים. למה אני אומר על עולם המשפט? עולם המשפט הוא בדרך כלל, הוא טוב כמעט כמו הרפואה, הוא טוב להתמודדות של אחד מול אחד. אבל רופא כזה, שמפרסם איזשהו דבר בדוטה, אנחנו לא מבינים אפילו את המינים שלו, וגורם למוות של אלפי ילדים, או ארגון רופאים יפני שמפרסם סיפור שגרם למחלתם של 25 אלף נשים, ולאותם 5,000 איכשהו מעלה חופשי. אני לא יודע מעלה חופשי שצריך לתלות אותו בכיכר העיר, אבל אין לנו בכלל כלי התמודדות עם פשעים מן הסוג הזה. מערכת המשפט מוגבלת מספרית לגודל מסוים של פשע, ומעבר לו, זה גם מדובר על אחריות, אני תמיד חושב על מלחמת יום הכיפורים, על אחריות של רמטכ"ל, של שר ביטחון וכו'. איפה נגמרת, זו גם בעיה לדון בה, איפה נגמרת האחריות המשפטית? אז אתם רואים שמתוך הרפואה עצמה, מהרסייך ומחריבייך, ממך יצאו מתוך הרפואה. ועכשיו אני אביא לכם דוגמה עוד יותר חמורה לעניין הזה. ישנה עיר קטנה בדרום ארצות הברית, באלבמה, שנקראת בשם תסקיגי. ובתסקיגי ב-1932, קבוצת רופאים, לבנה כמובן, מדובר על אמריקה בימיה הטובים של האפליה הגזעית, עוד טרם ג'ון קנדי שלח את אחיו רוברט כדי לכפות הסעה משותפת במסיסיפי. קבוצת רופאים החליטה שהיא רוצה לעקוב אחרי המהלך הטבעי של מחלת הסיפיליס. והמחלת הסיפיליס היא מחלה קלה. היא מחלה שמועברת מינית, היא נקראת sexually transmitted disease, שזה כיב בעבר המין וטיפול פשוט בטרום אנטיביוטיקה, בחומרי סולפה וכו', נפטרים מהמחלה. אבל הם אמרו לא, אנחנו רוצים לראות איך המחלה מתפתחת באופן טבעי. והמחלה מתפתחת באופן טבעי רע מאוד, משום שהחיידק הזה זוכה לאורך מערכת העצבים, מגיע אל המוח וגורם למחלה שהיא הרבה יותר קשה ממחלת האלצהיימר, לדמנציה קשה ביותר. וכמובן, אז לוקחים 400 חולים, תקראו את זה בניו יורק טיימס, ובכל הכתבות יצאו על זה ספרים, בד בלאד, זה זכה לתהודה אדירה למי שיודע על הסיפור הזה, והתחילו לעקוב אחרי החולים הללו, אמרו לחולים, יש לכם מחלה שנקראת בד בלאד, וכמובן שחורים בדרום אמריקה בשנות ה-30, מי יודע מה קורה שם, והם עקבו אחרי המחלה. הניסוי הזה נמשך 40 שנה, מתוך ה-400-200 נפטרו, והיתר נמצאים בתהליך של גסיסה, ורק ב-1972, השלטונות האמריקאים עצרו את הזה וביקשו סליחה, ועוד נשיאים אמריקאים שבאו לאחר 72, כולל קלינטון, ביקשו סליחה מהקהילה הזאת. למה אני מביא את המקרה הזה? קודם כל זה בא מתוך הקהילה הרפואית. ב', כשאנחנו מדברים על חיסון, מדובר על חוזה בין ההמונים לבין השלטון. צריך אמון בשלטון שהוא עושה דבר טוב כדי לזה. ממש ערב יציאת החיסון לקוביד-19, ערב יציאת החיסון, אני זוכר, אני קיבלתי את החיסון בדצמבר 20, כשיצא החיסון הראשון, זה היה של פייזר, ממש ערב נעשה משאל בארצות הברית, והשאלה שנשאלה הייתה שאלה היחידה, אם כשיהיה חיסון אתה מוכן לקבל אותו, כן, לא, אולי. והחלוקה בתוך הפילוח האתני, בתוך התשובות, היה פשוט מהמם. למעלה מ-80% מהשחורים אמרו לא, ולמעלה מ-70% מהלבנים אמרו כן, ואלה שבגילאים גבוהים יותר אמרו עוד יותר כן. והנה לכם תמונה, למה אמריקה חצויה על ידי צבע האור. משום שהשחורים לא מאמינים, כל דבר שהממשלה תגיד, הם לעולם לא יאמינו בו. והם יחזו, לא רק בניסיון הזה, הם יחזו בשנות אפליה וכו'. מה שאני אומר כאן, יש כאן בעיה של אמון. אנחנו חותמים חוזה, 7 מיליון ישראלים, 8 מיליון ישראלים, חותמים חוזה עם הממשלה שהיא יודעת מה היא עושה, ואנשי בריאות הציבור במשרד הבריאות יודעים מה שהם עושים, והניסיון הקליני נעשה כמו שהוא צריך, והחיסון הוא בטוח, כמובן, יש תופעות לוואי, ימין, שמאל, אבל מינימליות. ולכן, אני אומר, העניין הזה של אתיקה, שטבועה עמוק בתוך עולם המדע והרפואה, הוא קטע קריטי ביותר, ולכן כשאנחנו באים, עכשיו אני חוזר אל הרישה של הדברים שלי, כשאנחנו באים ואומרים בואו נזרוק אותם לבית הסוהר ונגיד להם גם שהם מטומטמים וגם שהם לא יודעים,
הדבר הוא לא פשוט, ישנם הרבה אלמנטים שאנחנו יכולים להסתכל עליהם, שכן נותנים להבין למה אנשים חוששים מן הדבר הזה, א', לא מסבירים להם, ב', הם מבינים מה הממשלות עושות, כולל גם הממשלות במדינתנו אנו, אין אמון מוחלט בדבר הזה, ולכן זה דורש מערכות מאוד מורכבות, ותהיה הפנדמיה הבאה, שלא יהיה לאיש ספק בדבר הזה, כדי ליצור את האמון הזה, כדי להסיר את החסמים האלה, שבעצם מסכנים את כולנו. יש לי עוד 3 דקות, או... אז זה נושא אחד, על גבולות, על גבולות ה... זה הנושא הארוך, על הגבולות המטושטשים, שום דבר לא ברור בדברים האלה, ואנחנו צריכים להבין תמיד את השורשים של מה מוליך לאנשים לחשוב על הדבר הזה, ואם אנחנו מפעילים את משטרת ישראל כדי לגרור אנשים מבתיהם ולדחוף להם חיסון כנגד רצונם. זאת אומרת, זה בעצם הייתה התחלה, האם מדינה צריכה, יכולה, מותר לה, אסור לה לכפות על אנשים חיסון בשם בריאות הציבור, מבלי להבין בכלל מה מתרחש מאחורי הדברים. הנושא השני, שגם כן קשור לדבר הזה, זה נושא של הרפואה המותאמת אישית, אני לא רוצה להיכנס לכל המהפכה, אנחנו נמצאים היום בעידן של המהפכה לדעתי החשובה ביותר בעולם הרפואה, זאת הרפואה המותאמת אישית, אנחנו יוצאים מהעידן שבו one size fits all, שבו גודל אחד מתאים לכולנו, ובעצם מה שאנחנו הולכים לעשות, למדנו את זה משום שאנחנו יודעים שכשאנחנו נותנים תרופה מסוימת, קחו למשל סטטינים שניתנים לקולסטרול גבוה, אנחנו יודעים שלחלק מהחולים זה עוזר, לחלק מהחולים זה עוזר קצת, לחלק זה לא עוזר, לחלק זה מפתח תופעות לוואי וזה לא עוזר, ולחלק זה מפתח תופעות לוואי וכן עוזר, ואז השאלה כמה תופעות הלוואי חמורות, והאם צריך להוריד את החולה מן התרופה או לא צריך להוריד אותו מן התרופה. אין תרופה שלא מסתרת על פני כל המנעד הזה, בין עוזר ללא עוזר ובין תופעות לוואי חמורות לקלות לבכלל לא. זה ברור לחלוטין, ואז אנחנו צריכים לשקול את הדבר הזה. ואנחנו לעולה, עד היום לא היו לנו כלי פרדיקציה, לא היו כלי ניבוי, החולה בא אל הרופא, או החולה באה אל הרופא ואומרת, דוקטור, מה הסיכוי שלי שזה יעבוד או לא יעבוד? אומר לה, 50%. היא אומרת, 50% מה? אומר לה, תשמעי, אני יושב פה כבר 30 שנה בקליניקה, ראיתי 1,000 כמוך, 500 זה עזר להם, 500 זה לא עזר להם, 200 זה הרג, 300 זה עשה להם ככה, זה הכל סטטיסטיקה. אני אומר, דוקטור, מה אני מרחוב זה וזה, עם מספר תעודת זהות? אומר לה, ננסה ונראה. אלה היו פני הרפואה ממש עד לאחרונה, עד לאחרונה. זה one size fits all. היום, חלה המהפכה הגדולה של ה-DNA, ואנחנו יודעים להיכנס אל, אנחנו יודעים לקרוא את הקוד שמקודד אותנו, שעושה אותנו מה שאנחנו, יש לנו כלי ניבוי הרבה יותר טובים. אנחנו יודעים להבין בדיוק מדוע פניצילין גורם לרגישות, לפריחה. אנחנו יודעים לאתר את הגן שגורם לפניצילין לגרום לפריחה, וזה רק רק החלק השטחי של הדבר, ואנחנו יודעים לנבא הרבה יותר טוב. הרפואה הפרסונלית היא במידה רבה גם פרדיקטיב, אנחנו יודעים לעשות ניבוי. אבל כאן תמון, כאן הקוץ שבעלייה. האינפורמציה הזאת היא שתילקח מכל אחד מאיתנו בחדר המיון מהיום ואילך, לא מהיום ממש, אבל זה תהליך מתקדם, זה תהליך מתגלגל, אנחנו לא נמצאים באיזשהו גבול תאריכי. אינפורמציה מאוד רגישה. אינפורמציה רגישה למה שיש לנו, ואינפורמציה רגישה למה שעשוי או עלול להיות לנו. ואז השאלה, למי שייך את האינפורמציה? אני חושב שכבר דיברתי על הנושא הזה כמה פעמים. אתה נמצא בחדר מיון והרופא אומר לך, יש לי בשורות טובות להגיד לך, באת בגלל חשד להתקף לב, אז התקף לב אין לך, אבל לעומת זאת, בעוד 10 שנים קרוב לוודאי שתפתח מחלת אלצהיימר. אז השאלה, אנחנו רואים את זה ככה באופן בדוח, אבל יש לנו היום גנים שאני יכול לבדוק אותם פה באולם ולהגיד לכם למי יש סיכוי גבוה יותר לחלות באלצהיימר ולמי לא. אז השאלה א', אני אומר, אתם רוצים לדעת על עצמכם, והשאלה אם בכלל ניתן מה לעשות בדבר הזה. עכשיו השאלה, למי בכלל שייך את האינפורמציה? הבדיקה נעשתה, היא נמצאת כבר בבית החולים, היא לקח מכם בדיקת דם, היא תסרוק את כל ה-DNA שלכם, כל המידע יהיה. השאלה בכלל, קודם כל למי שייך המידע הזה? האם הוא שייך לחולה, לרופא, לבית החולים? במיוחד השאלה האתית היא, אם אין מה לעשות עם המחלה, אז למה שהחולה ידע ממנה? איזה סיבה יש, אבל עדיין המידע הזה קיים, והמידע הזה גם יכול לדלוף, כי אנחנו יודעים מה קורה לאינפורמציה מחשבית, לאינפורמציה ממוחשבת. עכשיו, השאלה הזאת היא שאלה מאוד מהותית. היא שאלה מאוד מהותית, כי זה לא רק האם יש מה לעשות בעניין הזה, השאלה אם יש מישהו שמעוניין לדעת את הדבר הזה, או רוצה לדעת, או חייב לדעת. למשל, האם רעייתי תרצה לדעת, ואני חושב שחשוב שהיא תרצה לדעת, מה יהיה עתידי, לאן הפנאי? אז השאלה, אז זה לא רק
אינפורמציה שצריכה להיות בידי הרופא וחבויה בכספת בית החולים, יש לה משמעויות משפחתיות, יש לה משמעויות על המעסיק שלי, יש לה משמעויות על חברת הביטוח שלי. מחר בבוקר אני צריך למלא הצהרת בריאות מחודשת כדי לחדש את הביטוח. אם אני לא יודע, אז אני אכתוב שהכל בסדר, אבל אם אני כן יודע, אז השאלה אם חברת הביטוח תחדש את הביטוח וכו'. אז אתם מבינים, יש לזה משמעות בחיי, באהבה, בנישואים. אנחנו בסך הכל חיים בעולם, אנחנו עושים את עצמנו שאנחנו הכל נהדר ויפה וכו', אבל אנחנו גם אהבה יש לה גדרות. יש לה גדרות של צבע אור, יש לה גדרות של השכלה, יש לה גדרות של מצב סוציו-אקונומי, יש לה הרבה גדרות. למה שלא יהיו לה גם גדרות של סריקה גנית? בהחלט, למה לא? אנחנו את המומים הבולטים, אם חסרה למישהו רגל או הוא עיוור, אנחנו יכולים לגלות. אבל מוטציה ב-DNA שגורמת לסרטן בגיל צעיר היא מום רציני. אז השאלה אם אנחנו רוצים לדעת או לא רוצים לדעת על הדבר הזה. אז השאלה איפה כאן עוברים הגבולות למי שייך המידע הזה, מה עושים עם המידע הזה, מה ערכו וכולי, עומדת לפתחנו, זה ממש עומד לפתחנו, זה לא הרצאה כאן, היא לא הרצאה תיאורטית, אנחנו יודעים היום לקרוא את ה-DNA, אנחנו עדיין לא מבינים את לא משמעותו, במיוחד אנחנו לא מבינים את לא משמעותו במחלות נפש, ובמחלות שהן פחות מוגדרות בעניין הזה, אבל אנחנו נדע את זה, כי הסטטיסטיקה תגיד לנו את זה, אנחנו נסרוק מאות אלפי אנשים ונראה מי יש לו את הדבר הזה ומי מוביל למחלה הזאת. השאלה הזאת היא של privacy. עכשיו כאן עולה השאלה המרכזית בעולם הרפואה. כשאנחנו נשבעים, שבועת הרופא נמצאת עכשיו על השולחן לצערי הרב בנסיבות מאוד מצערות של נבערות מדעת של נבחרי העם. אבל העניין הזה של privacy עומד בלב ליבה של הרפואה. הרופא נשבע בשבועת הרופא, בכל שבועות הרופא בעולם, בין אם זה השבועה היפוקרטית ובין אם זה השבועה הישראלית של פרופסור הלפרין המנוח, הוא נשבע על סודותיו של החולה. הוא נשבע על סודותיו של החולה. אז הנושא הזה של privacy, שהולך להיות הרבה הרבה יותר, זה לא המחלה הפרטיקולרית, הרבה הרבה יותר רחב, בעצם נמצא על הפרק, כי הפרייבסי כבר לא יהיה בידי הרופא, הוא יהיה בידי המחשב, הוא יהיה בידי הקרים, והוא יהיה בידי קופות החולים, ובידי חברות הביטוח, ובידי הצבא, ובידי הממשלה, ובידי זה, והשאלה איך אנחנו מגנים עליו, ומה חשיבותו וכו'. אז אני חושב שאחת העובדה שאני במדע, היא נותנת לי הרבה נחת, מן הסיבה שבניגוד למשפט נילי ובניגוד לספרות, המדע הוא הרבה יותר מוגדר, יש לו הרבה יותר שחור לבן. והתשובות, לפחות על השאלות הפרימיטיביות שאנחנו שואלים, הן הרבה יותר ברורות. הערב הזה, הספר שלה שכל כך נהניתי ממנו, הוא משאיר את הדברים פתוחים, הוא בעצם נושא לדיון, אבל אין בו תשובות מוחלטות. הצוואה של ג'יזל כהן, האם היא כן צבא, האם היא לא צבא, האם העיסוקו של ברוצקי בשירה הוא עיסוק והוא בטלן, או שהוא איננו עיסוק, אלה שאלות שנשארות פתוחות, וזה הכל בעיני המסתכל. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור צ'חנובר. הדוברת הבאה היא פרופסור ליאורה בילסקי. ליאורה היא פרופסור מן המניין בפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב, והיא מנהלת מרכז מינרווה לזכויות אדם כאן בפקולטה, מומחית למשפט והיסטוריה, משפט ושואה, משפט וספרות, פמיניזם, משפט פלילי ועוד ועוד. היא כתבה ספרים, עשרות מאמרים, זכתה בפרסים שונים, והיא חוקרת ומרצה אורחת במיטב האוניברסיטאות בעולם. היום היא תדבר איתנו על משפט והיסטוריה. תודה אישה, שומעים אותי? לא? שומעים? שומעים? אוקיי, אם אני לא שומעת, אם אני לא שומעים, תרימו את היד. טוב, עכשיו? אז אני, אחרי שתי ההרצאות האלה קשה להתחיל לדבר, אז אני אתחיל עם תודה לנילי כהן. על הספר המרתק, ועוד יותר מכך על המפעל שלה, מועדון משפט וספר, אשר לדעתי נולד מתוך מחויבות עמוקה של נילי ללימודים ההומניים כבסיס למחשבה המשפטית, ומתוך אמונה במפגש הבינתחומי כמקור לחידוש ולהתחדשות במשפט. הספר מבוסס על כתיבה שנוצרה מתוך המפגשים הללו, ואני השתתפתי מספר פעמים
באותה סדרה, באותו מועדון, בכל מפגש היה לי מקור השראה והיכרות עם דוברים ודוברות מרתקים. הספר מצליח להעביר טעימה מהקסם הזה לציבור, לציבור הקוראים, בתקופה בה המשפט מצומצם לטכניקה של חקיקה, ודמוקרטיה מצומצמת לשלטון הרוב. אז אני חושבת שכדאי לעיין בספר. באמצעות מפגש מרתק בין הספרות למשפט, בין זה, לא תכננתי את זה, אבל הדברים שלי איכשהו יקשרו בין הדברים של אבנר על הקלה המשחררת והדברים של פרופסור צ'חנובר על ה-DNA. אז אני אנסה. באמצעות מפגש מרתק בין הספרות למשפט, בין השאר דרך דיון ברומן של א' ב' יהושע, הקלה המשחררת, ברומן הזה המתח בין הדרכים השונות לחיפוש האמת מעוצב כדרמה משפחתית, הסובבת סביב סוד לא פתור, הסיבה להתפרקות נישואיו וגירושיו של הבן. הקונפליקט מיוצג דרך הדמויות של האב, ההיסטוריון, יוחנן ריבלין, והאם, השופטת, חגית ריבלין. כפי שאומר ריבלין לבנו, אמא היא שופטת, ותפקידה לסלק את העבר בגזר דין סופי. ואילו אני, היסטוריון, והעבר הוא בשבילי תמיד מכרה עמוק. סוף ציטוט. ברור האמת הוא ערך מרכזי כמובן גם לחקירה המשפטית. ואולם השופטת, כמו המשפט בכללותו, מאזנים את ערך האמת עם ערכים חברתיים אחרים, עם ערך הסופיות, עם הפרטיות, עם האפשרות לפתוח דף חדש ועוד. וכך השופטת מעדיפה לראות בגירושין סוף פסוק, ולא להמשיך ולחקור בסוד. לעומת זאת ריבלין, ההיסטוריון, רואה את חיפוש האמת כערך העומד מעל הכל. גם אם חיפוש האמת נעשה בניגוד להבטחה מפורשת שנתן לאשתו, בניגוד לרצונו המפורש של הבן, וגם אם הדבר יעלה לו במחיר אישי כבד של שלום נישואיו. אנו לומדים שגירושי הבן נתפסים עבורו ככישלון אישי, משליחים על זהותו, ולכן חיפוש האמת הופך עבורו לעניין אישי, לאובססיה. נילי כהן מסבירה שבעוד האמת המשפטית כבולה תמיד בכללי ראיות ופרוצדורה נוקשים, כאלה אשר מבקשים להגביל את חקר האמת מתוך הבנה של הסכנה שהאמת לאמיתה עלולה להציב בפני ערכים אחרים של שלום, חירות ויציבות, אידיאל האמת ההיסטורית, לפחות מן המאה ה-19, מוצג כמשוחרר מכבלים כאלו. כדברי ההיסטוריון הגרמני לאופולד פון רנקה, ההיסטוריה מבקשת לחקור כיצד היו פני הדברים באמת. ואולם גם חקר ההיסטוריה אינו משוחרר מכבלים ומגבולות. כך למשל, כדי להבטיח אובייקטיביות, נוצרה הפרדה בין האישי לציבורי. וגם כאשר ההיסטוריה הרחיבה את עיסוקה מאירועים פוליטיים ציבוריים ופנתה לעסוק גם במיקרו-היסטוריה, ביומיום ובאישי, היא עושה זאת מתוך העניין הכללי. המתודה ההיסטורית מבחינה גם בין ההיסטוריון המומחה לבין הקורבן העד או בעל העניין, והיא מעדיפה מקורות כתובים על פני עדויות בעל פה, וגם מימד הזמן הוא עקרוני להבטחת האובייקטיביות ההיסטורית, דרוש מרחק זמן כדי לקבל פרספקטיבה. למעשה, אם חושבים על זה, הגבול בין משפט להיסטוריה מסורטט סביב חיי אדם. המשפט עניינו באנשים חיים. כללי ההתיישנות מבטיחים בדרך כלל שהמשפט לא יוכל לעסוק בסוגיות היסטוריות. ואולם כפי שעולה מספרה של נילי, ההפרדה בין הדיסציפלינות לא תמיד כל כך חדה וברורה. כך למשל, המפגש שאותי מרתק בין המשפט לשואה, הוביל להרחבה של מטרות המשפט, שעבר מבירור האמת המשפטי, שאלת האשמה, למטרות רחבות יותר, אם תרצו דידקטיות, של בירור האמת ההיסטורית ועיצוב הזיכרון. ולשינוי דיני הראיות והפרוצדורה. כך למשל במשפט נירנברג בחרה התביעה להכניס עדה מסוג חדש, את המצלמה, כדי לנסות לגשר על הפער בין המסמך היבש, לבין הזוועות שהתגלו לצבא האמריקאי עם שחרור מחנות ההשמדה. ואילו במשפט אייכמן, בחרה התביעה בחידוש פרוצדורלי נוסף, לזמן את עדותו של היסטוריון כעד מומחה במשפט.
ההיסטוריון שנבחר היה סלו ברון מאוניברסיטת קולומביה, מומחה להיסטוריה יהודית, שרציתי להרחיב עליו כי אני כותבת עליו עכשיו, אבל בחרתי בסופו של דבר. לא. ההפרדה בין הדיסציפלינות של המשפט וההיסטוריה מתערערת גם במשפטי דיבה, מאחר שאחת ההגנות המרכזיות במשפטים כאלו היא הטענה אמת דיברתי, טענה שהופכת את בית המשפט פעמים רבות בניגוד לרצונו להיסטוריון. וכך נילי כהל מספרה עוסקת במשפטי דיבה שונים בהם מנסה בית המשפט לסרטט מחדש שוב ושוב את הגבול בין המשפט להיסטוריה, פרשת קסטנר, משפט גרינוולד, פרשת מכחיש השואה דיוויד אירווינג, אירווינג נגד דבורה ליפשטט, פרשת טנטורה, משפט טדי קאץ, פרשת ג'נין ג'נין, משפט מוחמד בקרי, ועוד ועוד. למרות הפיתוי לעסוק בדבריי במשפטי דיבה אלו, על חלקם כתבתי ארוכות, ברצוני להתמקד איתכם היום בתופעה משפטית אחרת, אשר מערערת על ההבחנה המסורתית בין המשפט להיסטוריה. ואני מתכוונת לצמיחתה של זכות אדם חדשה, הזכות לאמת. זכות זאת צמחה בהקשר למאבק נגד משטרים דקעניים בדרום אמריקה, משטרים שחטפו והעלימו את קורבנותיהם. ואולם היא נדדה משם והגיעה אל בית אל בית הדין הבינלאומי הפלילי, והשתלבה עם מאבק ארוך שנים לבטל חנינות וחסינויות שהוענקו תדירות לשליטים שהיו אחראים לפשעי זוועות, פשעים נגד האנושות ופשעי ג'נוסייד. בהשראת ספרה של נילי כהן, אבקש לדון בתופעה זו באספקלריה של הספרות, ויותר נכון של המחזה אדיפוס המלך. מחזה זה מתקשר אגב לאותו סוד, אותו חוקר ההיסטוריון ריבלין בספר הקלה המשחררת, סוד גילוי העריות, אשר מתגלה בסופו של הרומן כעומד בבסיס הגירושין. סוד זה עומד גם בלב סיפורו של אדיפוס, אשר רצח את המלך ליוס, אביו, ונשא לאישה את אמו, המלכה יוקסטה. סוד שרק המגפה הבלתי מוסברת רומזת על קיומו. ואולם בניגוד למרבית הקריאות של המחזה, שמעמידות במרכז את גילוי העריות, אבקש לקרוא את המחזה באספקלריה של חיפוש האמת. בחרתי בקריאה זו בניגוד לנילי, שבחרה לעסוק במחזה בשער הספר שעוסק בגורל ובשאלת הבחירה החופשית. שאלה שעומדת בבסיס המשפט הפלילי הליברלי המעמיד במרכז העניין שלו את זכויות הנאשם. לעומת זאת, כפי שירצה להראות, צמיחתה בסוף שנות ה-90 של זכות אדם חדשה, הזכות לאמת, עניינה הזכויות של הקורבן ומשפחתו. זכות זו מאיימת לערער את יסודות המשפט הפלילי, אבל מכיוון אחר, כאשר הזכות לאמת מומשגת מחדש הן כזכות אבסולוטית הגוברת על ערכים אחרים של פשרה, יציבות ופיוס, והן כזכות החותרת תחת ההפרדה בין הפרטי לציבורי, שכן זוהי זכות ששייכת לקורבן ולמשפחה, ואלה מקבלים באמצעותה זכות להשתתף בהליך הפלילי ואף לגבור על הכרעות של נציגי המדינה ושל הקהילה הפוליטית בכללותה. אני אתחיל עם ארגנטינה, שם זה צמח. שדה משפטי חדש החל להתפתח בשנות ה-90 של המאה הקודמת וזכה לכינוי צדק מעברי. תחום זה ליווה את סיום המלחמה הקרה והמעבר של מדינות שונות ברחבי העולם ממשטר אוטוריטרי למשטר דמוקרטי. בהקשר זה עלתה השאלה כיצד יהיה על המשפט להתמודד עם פשעי המשטר הקודם, כדי להחזיר את שלטון החוק, להבטיח יציבות, אבל גם כדי לעזור לכתוב מחדש את ההיסטוריה ולתת הכרה לקורבנות המשטר הקודם. באותה תקופה חלה התפתחות חשובה ביחס למקום האמת בהליכי צדק מעברי. במדינות אמריקה הלטינית ובראש ובראשונה בארגנטינה. ארגוני זכויות וארגוני חברה אזרחית החלו להיאבק להכרה בזכות אדם חדשה. זכות זו הועלתה בעיקר על ידי בני משפחה, כמו ארגון האימהות של כיכר מאיו, אשר ביקשו לדעת את גורל יקיריהם אשר נחטפו והועלמו על ידי משטר החונטות. מאוחר יותר הצטרפו לכך גם ארגון הסבתות, אשר ביקשו לברר את גורל הילדים של החטופים, אותם ילדים אשר נולדו במהלך המעצרים החשאיים של מתנגדי המשטר, ולאחר שאימותיהם
נרצחו, הם הועברו לאימוץ בלתי חוקי למשפחות המקורבות למשטר הצבאי. הארגונים טענו כי חוקי החנינה הגורפים שניתנו לאנשי המשטר הקודם מתוך ניסיון להבטיח יציבות ופיוס מונעים את חקירת האמת בנוגע לגורל יקיריהם. כאשר לא נענו, משפחות הקורבנות העבירו את מאבקם גם לגופים בינלאומיים, ובעקבות זו הוקמה קבוצת מחקר מיוחדת של האום שקבעה כי הזכות לאמת כוללת ידיעה של האמת הכוללת והמושלמת של אירועי הנסיבות הספציפיות. מי השתתף בהם? כולל מידע על הנסיבות בהן הפרות זכויות שהתרחשו וגם הסיבות לכך. שזו הגדרה מאוד רחבה של אמת. לאחר מאבק טרנס-לאומי ממושך התקבלה בשנת 2005 האמנה הבינלאומית להגנה על כל בני האדם מפני היעלמויות כפויות, אשר בה מוכרת במפורש גם הזכות לאמת. ונקבע שם לכל קורבן הזכות לדעת את האמת על הנסיבות של ההיעלמות הכפויה, התקדמות ותוצאות החקירה וגורל הנעדר. וכל מדינה חברה צריכה לנקוט באמצעים המתאימים לכך. כיצד משנה ההכרה באמת כזכות משפטית של הקורבן את ההליך הפלילי? חקר האמת בהליך פלילי מוגבל במהותו, שכן על המשפט הפלילי להגן על ערכים שונים, כגון על הזכות לפרטיות, על הגנת החירות, ולעיתים האיזון ביניהם מביא לוויתור על האמת. כך למשל, דוקטרינה חשובה במשפט החוקתי האמריקאי נקראת פירות העץ המורעל, דוקטרינה אשר מונעת הסתמכות על ראיות שהשיגה המשטרה באמצעים לא חוקיים. כאשר האמת הופכת לזכות של הקורבן, וכאשר זו נתפסת יותר מזה כזכות אדם, כזכות מוחלטת, עולה שאלה קשה. מה יהיה האיזון החדש שינקט? האם האמת תחתור תחת ערכים אחרים של שלטון החוק? תשובה מעניינת ניתן למצוא אם נפנה אל הספרות, אל המחזה אדיפוס המלך. ואני אבקש להציע כי ניתן לראות את המשפט הפלילי הבינלאומי כאדיפוס מודרני, כמי שהחל את המסע לחיפוש האמת כחלק ממחויבות למטרה כללית יותר של סיום עידן החסינות והעמדת האשמים לדין פלילי, אך סיים עם זכות לאמת שאינה מובילה להליך פלילי, אלא עומדת כמטרה עצמאית בפני עצמה. מטרה הגוברת על מטרות אחרות והופכת לזכות אוטונומית ומוחלטת הגוברת על ערכים אחרים. אני אבקש לערער איתכם אם הסיום הטרגי של סיפורו של אדיפוס צופן גם לקח חשוב עבור המשפט הבינלאומי. אז נפנה לאדיפוס המלך. ברצוני לספר לכם את סיפור אדיפוס כפי שאני קוראת אותו בעיניים משפטיות כסיפור על חקר האמת. היו היה מלך אשר ממלכתו סבלה ממגפה קשה. יבול האדמה נשדף, העדרים גבעו באחו, הנשים יולדות ולדות מתים. בצר להם פונים בני העיר אל מלכם לעזרה. המלך אדיפוס מבין כי המגפה קשורה לחטא או פשע עתיק אשר לא נחקר, רצח המלך הקודם ליוס, אשר סיפור מותו על פרשת הדרכים מעולם לא נחקר ואיש לא הועמד לדין. אדיפוס המלך לוקח על עצמו לחקור את הפשע, להוציא את האמת לאור ולהביא את האשמים למשפט, כל זאת כדי לעצור את המגפה. בבסיס חיפוש האמת עומד אם כן פשע שלא נחקר. מטרת ברור האמת היא למצוא את האשמים ולהעמידם לדין פלילי ובכך להביא לעצירת המגפה. המלך המנצח על החקירה עושה זאת בתפקיד הציבורי כמנהיג אשר טובת הקהילה לנגד עיניו. כאשר הוא לוקח על עצמו לחקור, הוא מציין שאין הוא עושה זאת כעניין אישי בשל היותו נשוי ליוקסטה, אשת המלך הקודם, אלא כנציג העיר ובשליחות האל. ואולם במהלך מסע החיפוש אחר האמת, חל שינוי יסודי הן במטרת החיפוש והן בזהות המחפש. ראשית המסע שהחל כחיפוש אחר אמת משפטית לגבי זהות הרוצח, הופך בהדרגה לחיפוש אחר זהות עצמית. האמת לגבי זהותו של אדם שונה מאוד מאמת עובדתית המכוונת להבהיר מי עשה מה למי בנקודת זמן מסוימת בעבר. את נקודת המפנה ניתן לזהות במפקש של אדיפוס עם הנביא העיוור תרזיאס. תרזיאס מגלה לאדיפוס את האמת המשפטית בלשון מפורשת שאינה משתמעת לשתי פנים. אתה הוא הרוצח שאינך מוצא. אולם אמת זו אינה מתקבלת על דעתו של אדיפוס, והוא רואה בכך שקר ומזימה של קריאון. ואז משנה תרזיאס את השאלה משאלה אודות זהות הרוצח לשאלה אודות זהותו של אדיפוס. וכך הוא אומר,
גם אם רואה, אינך רואה את הסונחה. לא באיזה בית גרת ולא עם מי. ממי נוצרת? לשאלתו של אדיפוס, מי הוליד אותי? עונה טרזיאס, היום הזה יוליד וגם ימית אותך. כלומר, האמת על הזהות יכולה אמנם להוליד זהות חדשה, אבל דווקא זהות זו היא כה מסוכנת עד שבכוחה להמית. בנקודה זו אנו מבחינים בשינוי נוסף. חיפוש האמת שהיה כפוף מלכתחילה למטרה ציבורית של עצירת מגפה, הופך לחיפוש של אדיפוס כאדם פרטי, אשר מחפש אמת אישית לגבי זהותו. אמת זו עשויה לעמוד בניגוד לטובת משפחתו וקהילתו. ואכן במהלך המחזה אדיפוס מקבל עזרות מאנשים שונים אשר מבינים כי האמת עלולה להיות הרסנית עבור משפחתו של אדיפוס, עבור קהילתו ואפילו עבורו. הם מנסים להניע אותו מלהמשיך בחיפוש. כך טרזיאס אומר, הוי הוי, לדעת זה נורא שאין בכך תועלת ליודע, אלא שאני שכחתי זאת, אחרת לא הייתי בא. וכך יוקסטה, אשתו של אדיפוס, אלים, אם באמת אתה אוהב לחיות אז אל תחקור, די שאני כבר מתענה. וכאשר אדיפוס מסרב להבין את האזהרה, היא חוזרת ומתחננת. לא, לא, ציית לתכנוני, עצור בך. ואדיפוס אומר, לא אציית, עליי ללמוד את האמת. ויוקסטה, הבן, אני דורשת רק את טובתך. אדיפוס, הטוב הזה מתחיל כבר להכעיס אותי. יוקסטה, אומלל, אל נא תדע אף פעם מי אתה. כך ניתן לראות כי האמת עצמה שינתה את פניה במהלך החיפוש. האמת הפכה מאמצעי הכפוף למטרה חיצונית לו, חיפוש אשמים, על מנת לעצור מגפה למטרה בפני עצמה הגוברת על כל אינטרס או מטרה אחרים. ומתוך חילופי הדברים עם יוקסטה אנו מגלים שחיפוש האמת אינו מונחה עוד על ידי המטרה של גילוי הרוצח של ליוס, שכן אדיפוס גילה זאת מתוך תאורה של יוקסטה, את הרצח בצומת שלוש הדרכים, אשר טעם את זיכרונו שלו לגבי אותו יום. כך אנו גם מבינים את סוג האמת לה מחויב אדיפוס. הוא אינו רואה באמת הנלמדת מתוך ניסיון חיים אישיים כאמת מספקת. הוא מבקש עדי ראייה, הוא מחכה לבוא העד היחיד לרצח שניצל, כלומר הוא מחפש אישוש משפטי לאותה אמת שהוא מרגיש. ואולם לאחר ששליח מקורינטוס מספר לו שהוא היה הילד המאומץ, המשך החיפוש אחר האמת מונה על ידי מטרה אחרת, והיא גילוי זהותו של אדיפוס עצמו. בתגובה למקהלה שמנסה להזהיר את אדיפוס מן האסון, כאשר היא רואה את היגון על פניה של יוקסטה, עונה אדיפוס, יפרוץ מה שיפרוץ, אבל את מוצאי וגם אם הוא נחות אני רוצה ללמוד, כזה טבעי, לא יהיה אדם אחר ולא אחדל לחקור ממי נולדתי. אדיפוס עצמו משתנה בהדרגה, ממלך הרואה את טובת משפחתו וקהילתו לנגד עיניו, הוא הופך לאדם אובססיבי, המחפש את האמת לגבי זהותו שלו, בבחינת יקוב עדין את ההר. וכאן מנסה הרואה שמסרו לאימוץ להניע את אדיפוס מלחפש את האמת, והוא אומר, והרואה פונה לאדיפוס ומזהירו, אומלל, על מה, מה עוד אתה רוצה לדעת? אוי לי, אני עומד לומר דבר מחריד, ואדיפוס אינו שואל להזהרה, אני לשמוע, אני חייב לשמוע. והסוף הוא טרגי, יוקסטה, אשתו ואימו של אדיפוס מתאבדת, והוא מנקר את שתי עיניו ויוצא לגלות. אמנם חיפוש האמת הוכתר בהצלחה, נמצא השם והוא גם נענש על ידי המלך, כפי שהובטח מלכתחילה. ואולם העונש הזה חוזר ומעמיד סימני שאלה לגבי טיב האמת אותה יצאנו לברר. נחזור לארגנטינה. בחודש מאי 2012 פרצה משטרת בוינוס איירס על ביתם של מרסלה ופיליפה, שני אחים מאומצים של משפחת הררה דה נובל. המשטרה חיפשה והחרימה חפצים אישיים של האחים, כולל תחתונים ומברשות שיניים, כדי לבצע בדיקת DNA. חיפושים מסוג זה מוכרים לנו בהליכים פליליים, ואולם המיוחד במקרה זה היה ששני האחים לא היו כלל חשודים פליליים. הייתה זו למעשה אימם, ארנסטינה, היורשת של אימפריית התקשורת הגדולה במדינה, שהייתה החשודה המרכזית באימוץ בלתי חוקי שלהם בזמן הדיקטטורה הצבאית. תקופה בה כ-500 ילדים אשר נולדו בבתי מעצר סודיים הועברו לאימוץ לתומכי המשטר. הילדים היו בזמן הפשיטה בשנת 2012 בשנות ה-30 לחייהם. הם לא רצו לדעת על משפחתם הביולוגית.
במיוחד עם גילוי כזה, עלול להפליל את אימם המאמצת. לכן הם סרבו לתת דגימות DNA. וכך קרה שהעניין הגיע לבית המשפט הארגנטיני, אשר הוציא צו חיפוש בבתיהם. בית המשפט ציווה על האחים לפנות לבנק גנטי לאומי לביצוע בדיקות התאמה DNA עם מאגר DNA של משפחות החטופים, עם או בלי הסכמתם. במכתב פומבי לעיתון כתבו האחים, הזהות שלנו היא שלנו, זה עניין פרטי, ואיננו חושבים שלמדינה או לסבתות הזכות לקבוע לגבי משהו שלנו. מהו הבסיס המשפטי לחיפושים חודרניים אלה על ידי המשטרה? החל משנת 2006 החלו בתי המשפט בארגנטינה להוציא צווי חיפוש בבתים פרטיים בשל הסירוב של יחידים שנחשדו כילדיהם של הנעדרים לבצע בדיקת DNA. רבים מהם סירבו לבדיקה בדיוק בגלל שלא רצו שדמם יספק ראיה פלילית במשפט נגד הוריהם המאמצים. ובהיעדר הסכמה ביקשו ארגון הסבתות לכפות בדיקת DNA על ילדים שנחשדו כילדים חטופים. באוגוסט 2009 פסק בית המשפט העליון בארגנטינה כי שופטים אמנם לא יכולים לכפות על אנשים לבצע בדיקות חודרניות כדי לברר אם הם ילדיהם של חטופים, ובהנמקה פסק בית המשפט, הזכות של המשפחות לדעת את האמת אין משמעותה שקורבנות אחרים צריכים לשאת את התוצאות המשפטיות והרגשיות של גילוי הזהות החדשה. 3 חודשים לאחר מכן מעביר הפרלמנט הארגנטינאי חוק שנועד להפוך את החלטת בית המשפט, ומאפשר לקחת בדיקת DNA בכפייה מילדים הנחשדים כילדי החטופים, על ידי תיקון לחוק סדר הדין הפלילי. החוק אינו מתחשב כלל בזכות האדם לפרטיות, וכן אינו מכיר בזכות הקורבן לא לדעת מי הם הוריו הביולוגיים. בחזרה למשפט הבינלאומי, מה הקשר בין סיפור אדיפוס המלך, כפי שסיפרתי אותו כאן בקצרה, לסיפור התפתחות הזכות לאמת במשפט הבינלאומי? ברצוני להציע כי חיפוש האמת במשפט הבינלאומי גם הוא התחיל כמו בסיפור אדיפוס כאמצעי כפוף למטרה של סיום עידן החסינות, של ברור אמת משפטית על מנת להעמיד לדין פלילי. גם כאן חיפוש האמת היה כפוף לטובתה של הקהילה הרלוונטית כדי לעבור למשטר דמוקרטי יציב. האמת על העבר נתפסה כתרופה למגפה הדיקטטורית, כמי שביכולתה להבטיח חברה בריאה ודמוקרטיה מחויבת לשלטון חוק. ואולם בהדרגה האמת הופכת מאמצעי למטרה בפני עצמה ומקבלת מעמד עצמאי ביחס למטרות אחרות. בהמשך האמת משתחררת ממגבלות, שכן יש לזכור מגבלה חשובה של ההליך הפלילי היא מגבלת הזמן. פשע שהתיישן לא ניתן לחקור או להעמיד לדין בגינו. מגבלה נוספת היא מגבלת המקום או הטריטוריה, והמשפט הפלילי הבינלאומי, המשפט הפלילי רואה קשר ישיר בין קהילה לבין פשע, ולכן אסור לבתי משפט לחקור פשעים שהתבצעו מחוץ לגבולם ונוגעים לאזרחים של מדינות אחרות. ולעומת זאת, הזכות לאמת אשר נקשרת לפשע נגד האנושות ולעינויים הופכת לזכות שאינה כפופה למגבלות של זמן כמו התיישנות ומקום על ידי סמכות שיפוט אוניברסלית. במהלך התחזקותה של הזכות לאמת והפיכתה לזכות עצמאית ומוחלטת, היא גם משנה את אופייה. היא אינה עוד מהווה עוד מטרה או מסגרת להליך המשפטי החיצונית להליך, אלא הופכת לזכות שמנוסחת כזכות אדם של היחיד וככזו כגוברת על שיקול, כל שיקול אחר. ולבסוף, באופן משונה, גם כאן האמת המשפטית משנה בהדרגה את פניה והופכת מאמת משפטית לאמת מדעית זהותית, כאשר מדע ה-DNA הופך לכזה שאמור לספק תשובות פשוטות לשאלות מורכבות של זהות פוליטית והיסטורית. ואולם בנקודה זו מסתיים הדיון, ואנו מבחינים בהבדל עקרוני בין סיפור אדיפוס לבין סיפור צמיחתה של הזכות לאמת במשפט הבינלאומי. בעוד סיפורו של אדיפוס מסתיים עם הצגתו כקורבן הידיעה, כלומר הבנה שהאמת כפי שהיא נתפסה על ידי אדיפוס מובילה בהכרח לסיום טרגי, בספרות זכויות האדם מוצגת התפתחות מקבילה של השתחררות חקר האמת ממוסרותיה המשפטיים והקהילתיים כהתפתחות חיובית המסמלת התקדמות ופרוגרסיה. אולי אין זה מקרי שלצד עליית האבסולוטיזם של האמת במשפט הבינלאומי, עולה גם התופעה של פוסט אמת שמקודמת באמצעים הטכנולוגיים של הרשתות החברתיות. למרות שבספרות נוהגים להציג את שתי התופעות כמנוגדות זו לזו, לדעתי הן חולקות בסיס משותף. חוסר סובלנות כלפי מרחב משפטי אשר מבקש לאזן בין ערך האמת לערכים אחרים.
האמת, כתבה חנה ארנדט במאמר חשוב על אמת ופוליטיקה, היא בעלת נטייה דיקטטורית. היא מכריעה לכאן או לכאן באופן מוחלט. אין לה צורך בשיח ושיג, בקהילה ובדיון מתמשך. רק כאשר אנחנו מוכנים להכיר בהיסטוריה, במשפט ובפוליטיקה כתחומים שאינם נשלטים אך ורק על ידי הערך היחיד של האמת, אנו מבינים את החשיבות של שיח ודיון כמכוננים קהילה פוליטית, חופשית ופלורלית. תודה רבה. תודה רבה לליאורה. ועכשיו אנחנו עוברים לשמוע את פרופסור נילי כהן. רגע, פרופסור נילי כהן היא פרופסור אמריטה מן המניין בפקולטה למשפטים כאן. היא כיהנה כנשיאת האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים, והיא מכהנת בה כבר כמעט שני עשורים. היא הייתה סגנית הרקטור, ולאחר מכן רקטורית אוניברסיטת תל אביב. היא כלת פרס ישראל לחקר המשפט, וזכתה בעברה בשורה ארוכה נוספת של פרסים, לרבות אך לא רק, פרס זוסמן, פרס מינקוף על מצוינות במשפט ועוד ועוד. היא דוקטור לשם כבוד מאוניברסיטת חיפה ובן גוריון, ורק בשנים האחרונות היא ממונתה לשני מינויים בינלאומיים יוקרתיים ביותר, ואני יודע שאני מביך אותך. היא חברה באקדמיה האירופאנה ובאמריקן פילוסופיקל סוסייטי. היא מומחית בעלת שם עולמי, כפי שגם שמעתם ואתם יודעים, לדיני חוזים, נזיקין, משפט פרטי, עשיית עושר, תיאוריה של דיני חוזים, וכמובן משפט וספרות. ספריה ומאמריה פורסמו במיטב הבמות בארץ ובעולם, ואולי החשוב מכל, היא חברה מקסימה, קולגה נהדרת, והיא עורכת את הסדרה משפט וספר שכולנו נהנים ממנו כבר כמעט שני עשורים. נילי, המון תודה. תודה רבה. אני נרגשת מכם, חבריי הקרובים והאהובים, ישי, אבנר, צ'כה, ליאורה. חיממתם את ליבי, כל אחד מכם ריגש והחכים, ואני עכשיו פונה לקהל כולו, גם אלה שיושבים בחוץ, אני מצטערת שהמקום היה צר מאכיל. אני מתרגשת לראות את כולכם. יושבים כאן בני משפחתי האהובה, אני אציין את בנותיי ואת אחותי, אבל יש עוד בני משפחה. יש כאן חברים שהם כמשפחה, יש כאן ידידים קרובים. אני מבקשת לציין במיוחד את השותפים לספר, ידידי העורך פרופסור אלי שאלתיאל, וחברותיי האומניות, מרוב קהל, אני לא יודעת אם הן נמצאות כאן, האומנית פרופסור מיכל נאמן, שישי דיבר כל כך יפה על היצירה שלה, שמאתרת את כריכת הספר, ופרופסור טרי שרויר, שעיצבה את הכריכה. אני מרגישה בכנות שהייתי רוצה לציין את כל אחד מהיושבים כאן. כל כך הרבה מכם הם חלק מהותי, תומך וחשוב של חיי. אבל אז יגמרו לי כל המילים ולא יישארו משפטים. אז נדמיין כולנו יחד שאני פונה לכל אחד ואחת מכם בשמכם, ואוסיף ואומר זאת. לפני שנים אחדות יצא ספר מעניין שאותו כתב יותם בנזימן, ושמו להכיר תודה. עיון פילוסופי במשמעותו של רגש התודה. וכך מוסבר שם. רגש התודה נובע מתוך מה שקאנט מכנה מחויבות מוסרית קדושה כלפי מי שעשה טוב והעניק טוב. וכך אני מרגישה כלפי כולכם. מחויבות מוסרית קדושה כלפיכם על שעשיתם טוב והענקתם טוב. זו רק ההתחלה. אנחנו יושבים כולנו באולם כס המשפט, והוותיקים שבנו יודעים, זוכרים, שלפני שהפך להיות כס של משפט, הייתה בו הספרייה של הפקולטה למשפטים, שבה ישבתי שעות רבות, ושממנה זרמו אליי המילים שהפכו למשפטים.
ובעצם בעיניי כל ספרייה היא כס מלכות. הפקולטה למשפטים היא בית. הקדשתי את הספר לאמירם, למשפחתי ולפקולטה. אני רואה כאן את מוריי, עמוס שפירה, דני פרידמן. אני רואה כאן את תלמידיי, אני לא אוכל למנות את כל שמותיכם, שמכולם השכלתי ושרבים מהם הפכו לחבריי. אני רואה את האסיסטנטיות שלי המצוינות, שסייעו לי בצורה יוצאת מן הכלל, בכתיבת הספר, אלמה ועומר. אני רואה את חברות, חברי מערכת עיוני משפט, אז טוב שיש כאן דור צעיר כל כך מצטיין. חברי הסגל בפקולטה האקדמי והמנהלי, הפכו לאורך השנים ממש בני משפחה, וזה המקום להודות לישי שבעצם ארגן את הערב יחד עם אורלי רוזנברג המופלאה, וגם לצוות אב הבית ולמסריטים, תודה לכולכם. בפקולטה למשפטים עבדתי, עמלי היה שכרי, ובגין העמל שהיה בבחינת הנאה צרופה, עוד זכיתי לשכר של ממש. במהלך מרבית שנות עבודתי וכתיבתי, עסקתי בדיני חוזים. מהו חוזה? חוזה הוא כבל שאנחנו שמים על עצמנו כביכול מרצוננו החופשי. וזה מוביל אותי לז'אן ז'אק רוסו, לספרו האמנה החברתית, שלמעשה גם הוא עוסק בחוזה, ולמשפט המפורסם הפותח אותו. האדם נולד חופשי, ובכל מקום נתון הוא בכבלים. אני מבקשת לערער על המילים הראשונות, האדם נולד חופשי, כי איך אפשר לדבר על חופש כשכולנו תבנית נוף הולדתנו, מולדתנו והגנטיקה שלנו. ואני רוצה לספר לכם שהעניין שלי במשפטים ובמילים, בספרות, בתרבות, באומנות, הוא תוצאה של כבלים שהוסמו עליי עם לידתי, ואין לי אלא להיות אסירת תודה לאותם כבלים שמבחינתי הם כבלים משחררים, שאפשרו לי לעסוק במה שאני אוהבת. הספר נולד מאהבה למילים, והמילים הספרותיות ליוו אותי מאז שאני זוכרת את עצמי. סבתי, אם אבי, בת שבע גרבלסקי, הייתה אשת ספר עברייה בניו יורק של שנות ה-20 של המאה ה-20. היא תמכה בהוצאת השילוח. הייתה נשיאת הוועד האמריקאי למען ועד הלשון העברית. הייתה חברת הוועד למען האופרה בארץ ישראל. אני עכשיו פעילה באופרה, אז אני שמחה לציין את זה. עזרה בארגון התערוכה הראשונה של בצלאל באמריקה. ערכה את חיים ויצמן ומניה שוחט בביתה בניו יורק. ארגנה את ביקורו של ביאליק בארצות הברית. תחשבו, אישה יהודייה בת פחות או יותר 30, הפועלת בשנות ה-20 של המאה ה-20 בניו יורק, בעצם כמעט רק בין גברים, וזכרו, זכות הבחירה ניתנה לנשים באמריקה, אתם זוכרים מתי, יודעים מתי? 1920. אז היא פעלה בערך במקביל בשנים האלה, והיא עושה זאת בנחישות וגם בעדינות למען קידום העברית וחזון הציוני. פסקת ביניים, כשאני חושבת על מה שמתרחש כאן לאחרונה, על הפוליטיקה של אפליה והדרת נשים, אני חרדה ממה שהולך להתרחש עם החזון הציוני. אז נמשיך עם סבתי. מפעלה התרבותי הגדול של סבתי היה הוצאתו לאור של עיתון לילדים בעברית בשם עדן, שבו כתבו גדולי הספרות של אז, ביאליק, צ'רניחובסקי, זלמן שניאור, דוד שמעוני, שלום עליכם, אביגדור המאירי ועוד ועוד. אורחיו היו דניאל פרסקי, שהיה
עבד לעברית עד נצח, ואחריו י' ברקוביץ'. עדן היה עיתון שביקש להעמיק את ידיעת העברית בקרב ילדי ישראל, וליצור זיקה לאומית, תרבותית, לא דתית, לחיים המתפתחים בארץ ישראל בשנים ההן, שנות ה-20 של המאה ה-20. בת שבע נפטרה בשנת 1932, בגיל 38 בניו יורק, וביקשה להיקבר בארץ ישראל. משפחתה מימשה את חזונה והתיישבה כאן. היא קבורה בחלקת הסופרים בבית הקברות טרומפלדור, לא רחוק מביאליק, שהלך אחר ארונה. אחותי תיבדל לחיים ארוכים, בת שבע גרבלסקי, נושאת את שמה. הוריי ריפדו אותי בבית גידול חם ותרבותי אפוף ספרים. אהבת הספרות והעברית הייתה חלק מעולמנו. לא אשכח את הרגע שבו כילדה זיהיתי פתאום סימן עם צליל. יכולתי לחבר את הסימנים, לתרגם אותם לאותיות, ומתוך האותיות הפורחות החלו לצמוח מילים שחוברו והפכו למשפטים. מאז עסקתי כל חיי בעצם בתרגום. תרגום הסימנים למילים ולמשפטים, ותרגום המשפטים למהות ולתוכן, כלומר לפרשנות. עולם המילים העשיר את חיי, הגדיר את חיי, והבחירה במשפטים הייתה במובן מסוים המשך טבעי לחיי עם המילים. ולאחר שנים פנה תלמידי המצטיין, חברי הטוב, פרופסור עופר גרוסקו, היום שופט בבית המשפט העליון, אז פרופסור בפקולטה, אחראי על המכון להשתלמות עורכי דין, והוא ביקש ממני לערוך ערבים שישלבו בין משפט לספרות. הערבים האלה חייבו אותי לחשוב על נושאים כלליים, לתת להם תוכן מפורט, לשלב בהם חוקרי משפט, סופרים, חוקרי ספרות, חוקרי אומנות ואומנים, ורובם גם יצרו את התשתית לספר. כל גדולי הסופרים סמכו להרצות במסגרת הסדרה, ואני רוצה להעלות את זכרם הטוב של עמוס עוז ואלף בית יהושע, שהיו לי ידידים אישיים קרובים ותרמו מאוד להצלחת הסדרה. תודה מקרב לב לכל הסופרים, היוצרים, האומנים שנטלו חלק בסדרה, למירה לפידות, האוצרת הראשית של מוזיאון תל אביב, שותפתי בשנתיים האחרונות לארגון התוכנית, ולעמיתי בפקולטה למשפטים שנרתמו כל השנים לפרויקט. וכמובן תודה למי שבלעדיהן שום דבר לא היה קורה, המארגנות, עורכת הדין יעל שחף וענת סגי אלדר. אני רוצה לסיים בדומה לאבנר באלתרמן. איתו גם חתמתי את הספר משפטים ומילים. לפני שנים ספורות יצא ספר בשם נתן אלתרמן, סער ופרץ, המרכז דברי פרוזה ומאמרים של נתן אלתרמן, שפורסמו לפני הפריצה השירית הגדולה שלו. הספר יצא בהוצאת אוניברסיטת תל אביב, בעריכת אורי כהן וגדעון טיקוצקי. וכרגיל, חיפשתי משהו שנוגע במשפט, ומצאתי. באוקטובר 1933, פרסם אלתרמן בעיתון הארץ, רשימה המתארת משפט של ערבי, תושב יפו, שנאשם בגניבה מקופת חנות, שאליה הגיע כדי לקנות בקבוק מי בוסם. ושם הרשימה, פרשת אמין א'. והיא מתחילה כך: הזבובים פיהקו בפרהסיה על הרמות עתיקים של בית משפט השלום. שלום השמש, זה שעל שמו נקרא בית המשפט, הסתכל בהם ופיהק אף הוא, פניו הפיקו שיעמום סטוי, סוף ציטוט. והמשך הסיפור הוא כזה:
בעלי החנות מעידים על מה שהתרחש. כך גם הנאשם ששמו אמין, המעיד בערבית, ודבריו מתורגמים לעברית. בעלי החנות מספרים שבתום הקנייה הנאשם הניח ידו על קופת החנות, והם בזריזותם מנעו את הגניבה. אבל בסיום עדותם השופט נוזף בהם על כך שהם עצו להתלונן עוד לפני שהנאשם ביצע את זממו. הוא אומר להם כך: בפעם הבאה הניחו הוא תחילה לעשות את אשר זמם, ואחר כך תפסו אותו והביאו אותו אליי, או אז אשית עליו עונש. השופט מחליט אם כן לזכות את הנאשם, והמשפט מסתיים בדברי תוכחה של השופט, שאומר לנאשם כך: להיות גנב לא תצלח, לא כך גונבים, החשוב ביותר הוא למצוא שעת כושר. והנאשם עונה במבוכה: טוב אדוני השופט, בפעם אחרת, אינשאללה. מומחי המשפט הפלילי ודאי יתהו על כך שהשופט לא שקל את האפשרות להרשיע את הנאשם אמין בניסיון לגניבה. אבל מכל מקום, אלתרמן מסיים את דבריו במילים אלה: הדממה ערכה רק רגע קט מאוד. השוטרים שכחו את בגד השרד האוסר את גופם, ועיניהם שפעו רוך אזרחי. הקרחת הבהיקה ממרומי כס המשפט כירח מרגיע, ושלום הרגיש כי גם הצדק זקוק לפעמים לשעות פגרה, לאוויר צח ולחילוץ עצמות. סוף ציטוט. אז בואו נעשה כעצתו של שלום, זה שעל שמו נקרא בית משפט השלום. בואו נשכח את הכבלים האוסרים אותנו, ניתן לצדק שעת פגרה, בעצם הזמן הזה לא מתאים לכך, אבל כן, נשתחרר קצת גם מהמשפטים, גם מהמילים, נחלץ עצמותינו ונצא לאוויר הצח. תודה רבה לכם.